התפרץ לבמה, מתה, קטנה וממזרתה, ציפי שביט. בן אדם נחמד, מה נשמע? היי, איך איך קוראים לך? לא קוראים לי, אני בא לבד. איך קוראים, די, תגיד, איך קוראים לך? יורם, איפה אתה גר, יורם? אני קוראים לי יבלית, יבלית קץ. איפה אתה גר? על ידי, ברמת חן? בתל אביב. אני גרה במצפה ננה בגליל העליון. אתה יודע איפה זה? זה בין הכפר הערבי ומלזוביק ומושב חירבטון. זה מושב של צמחונים וטבעונים. כולם אצלם צמחונים. גם ההורים שלי עם צמחונים וטבעונים. הם הכירו בחנות טבע החוקן הצוחק, והם התאהבו והתחתנו והביאו אותי לאוויר העולם. למה זה לא משנה? זה כבר לא רלוונטי. אני פה וזה קשה וזה חרה של מקום. זה פשוט חרה של מקום. הכל פה צמחו. גם הלידה שלי הייתה לידה טבעית שנמשכה 3 שבועות במקום יומיים כמו אצלכם. ואת המי שפיר שלי, אמא שלי שומרת, ואנחנו שותים את זה בחגים. איזה חרה. כל הבית שלנו זה בית כזה רוחני, הכל פעמוני רוח כאלו. מספיק, הבינו. מה, בכוונה אתה מביא להם את הג'ננה, או מה? שהם באו לבבל... משתדל. וגם מדליקים אצלנו כל הזמן קטורת, שזה רוב הזמן מסריח, וגם אני לא אושנת על כרית רגילה כמו ילדה קטנה ורגילה, אני אושנת על כרית מקוסמת. ואין בוקר שלום מתעוררת ואומרת, קוסמת על הקוסמת הזה. זה עוקץ אותי, זה מגרד אותי. איזה יאוש. כל הבגדים האלה זה בגדים רוחניים. זה למשל שרוואל. שאם קר לך זה כמו שרוויול. ואתה יכול, זה הכל בגד שמכניס רוח ומוציא רוח. אבא שלי לרוב מוציא רוח. אז יש מזל שיש את הריח של הקטורת, אז לא מריחים את הפלוץ קלה שלו. מה אתה צוחק? איך קוראים לך? חנן, אתה יודע מה? אתה יודע, כל הבגדים האלה זה מבדים נושמים, זה כאילו היברידי. זה אפילו, זה, איך אני אגיד לך, זה ידידותי. סתום את הפה עכשיו, אופי, סתום את הפה. מה שלא דיברתי איתך, זה הכל. רציתי לעזור, נו, מה? בסדר, אתה תימני, אתה חמוד, אני שמחה שמצאו אותך, אבל יש דבר. אתה רואה שזה מספיק קשה לי, נכון? אני רעבה, חנן. תודה, חנן, הכל מכאן והשביעות, התחתונים שלי מיעוט. תודה. וואי, איך זה צורב לי, רוצה להוציא לי. איזה ייאוש. במה אתה עובד, חנן? ומה אתה עובד? החזקה. החזקה, זה טוב. זה יכול להחזיק, זה טוב. החזקה זה טוב. אמא שלי עובדת, יש לה חנות כזאת של כל מיני
מוצרים שמבריאים כל מיני אנשים. למשל, יש לה אפילו איזה כדורים נגד אימפומפנציה. אימפומפנציה, יש כאלה שזה עוזר להם, ויש כאלה של אבא שלי, למשל, זה לא עוזר. ודווקא משה האינסטלטור שבא לבקר שאבא שלי איננו, זה כן עוזר לו. אתה רואה? איך אתה יודע? היית אצל אמא שלי? ואבא שלי לא עובד בכלל, אין לו בכלל את הטיבציה של העבודה. אז הוא רצה ללכת לעבוד במשטרה. כשהוא בא למשטרה, אמרו לו, בוא נשאל אותך כמה שאלות. ושאלו אותו, שאלות של אינטליגנציה כלל, מי הרג את אבל? מאיפה הוא ידע מה מונית הכסף? זה שאלה כזאת. אמרו לו, לך הביתה ותחשב ותגיד לנו. איך שהוא בא, אמא שלי אמרה לו, נו, איך היה לך במשטרה? הוא אומר, תראה, עוד לא התקבלתי, אבל כבר נתנו לי לפענח רצח. אוי, איזה פתאום הבאת לי כזה אור ללב. את יודעת, אין אצלנו בכלל אוכל, הכל מגדלים אצלנו על זבל אורגזמי. אין, הכל נטול, חלב ללא סוכר, קפה ללא קפאין, חריימה ללא חרמנין, מלאוח ללא לחוואין, וקקאו ללא קוקאין. ואם פעם בעשר שנים יש מנג'ל, אז איזה מנג'ל זה? אין כלום, אין שיחים, אין טלה, אין סיסליק, אין קבר, אין כלום. סתם אני ואח שלי רוזמרין מנפנפים. נפנפים, קבלים תיאבון ואוכלים פשטדת חרובים ברוטב זרגיגי הסלע. איזה חרה, הכל חרה וחרה וחרה. אני לא יודעת מה לעשות, לא מלמדים אותנו פה כלום. השבוע, אתה שומע, חנן כפרה? השבוע שאלתי את הגננת שלנו, קרישנה, איך באים ילדים לעולם? הוא אומרת לי, החסידה הביאה אותך. לי יש מידע אחר. אני לא רוצה להתווכח איתה, מה אני, מנחם בן, שתתווכח, שתישאר בטמטום שלה, ואתה יודע מה? אני אולי יכולה לבוא איתך היום הביתה. כי אין לילה שאני לא פותחת החלון ואני מתפללת. אני אומרת, אלוהים שלי, עשיתי שתדע, חלום שלך, בלילה במקרה, ובחלום ראיתי מלאך, משמיים בא אליי ואמר לי כך, באתי מהתקווה, הבאתי שיפודים בלפה או בפיתה, הבאתי חמוצים לתת לילדים טיפת שמחת חיים.